ואני רוצה לפנות אליכם, הצופים, ולומר לכם, תראו, עם ישראל ידע אסונות, ידע דברים, ידע אויבים, ידע משברים, ידע באמת זוועות שלא יתואר, ומכולם צמחנו, עלינו, השתפרנו והתחזקנו. רק נעשה לכם סקירה היסטורית הכי קצרה, שימו לב. עמלק זוכרים? עמלק זוכרים? התחזקנו, בנינו, עלינו, נכנסנו לארץ הקודש, ישבנו אותה, ממצרים יצאנו אחרי האסון הזה של 400 שנות עבדות, זה נגמר בממלכה הראשונה שלנו, אחרי הגירוש לבבל, ישבנו שם בבבל, ישבנו על נערות ציון ובכינו בזוכרנו את ציון, ואז באנו לפה, הקמנו בית שני, אחרי הפוגרומים, התחילה נולדה הציונות, אני מדבר על רוסיה, נולדו משם הציונות, אחרי השואה, הקמנו את מדינת ישראל, אחרי האסון של יום כיפור, יצאנו ממנו מחוזקים, ובנינו פה צבא בעל יכולות מטורפות, ואומה בעל יכולות מטורפות. גם מהאירוע הזה, שעכשיו נראה באמת מזעזע, נורא, אסוני, קשה, באמת בלתי נתפס, אנחנו נצא מחוזקים ונעלה. כי כל פעם, כל פעם, ההיסטוריה מלמדת, כל פעם שמנסים לתת לעם הזה כפה ולמחוק אותו, העם הזה לא רק שמתאושש מהכפה, אלא גם הוא עולה קומה. הוא מיישב את הארץ. הוא מקים לעצמו בית, הוא מיישב שוב את הארץ, הוא מקים את אחד הצבאות החזקים בעולם, הוא מקים את אחת המדינות המדהימות בעולם. כל פעם שבא אסון, כל פעם שמנסים להרוס אותנו, אנחנו בונים עוד יותר, ועוד יותר, ועוד יותר. ושלא תהיינה אי הבנות וספקות, לא לאויבים שלנו, והכי חשוב, לא לנו. אנחנו מהמשבר הזה ניצא, ועם ישראל ומדינת ישראל יעלו עוד יותר, ויסגשגו עוד יותר, ויפרחו עוד יותר, וניצא מהדבר הזה מחוזקים. לא חלשים, לא פגיעים, לא שבורים. עכשיו אנחנו חלשים קצת, עכשיו אנחנו קצת פגיעים, עכשיו אנחנו קצת שבורים, זה בסדר. אנחנו אוספים את השברים, אוספים את הפצעים, מלקקים את הפצעים. אבל אנחנו יוצאים כמו כל הדורות שקדמו לנו, שמה לא עשו להם, ויצאו מהדבר הזה מחוזקים. אז גם האירוע הזה, נסתכל עליו צפונה, נסתכל טיפה צפונה ונראה שמהאירוע הזה אנחנו נצא חזקים, נצא ישראל הרבה יותר חזקה, הרבה יותר מתוקנת, הרבה יותר רבת עוצמה. וככה זה, כשהגויים מאתגרים אותנו, עם ישראל תמיד, אבל תמיד היסטורית, תבדקו בהיסטוריה שלנו, תמיד אחרי אסון ומכה כואבת, תמיד התעלינו ועלינו קומה. אז גם הפעם נעשה את זה, עם ישראל חזק.